השם רוצה ממך. ומה לאדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב, ראשי תיבות אלול, את לבבך ואת לבב זריך. לב, השם ימול. רגע, אני לא מבין. בואו תראו שתי פסוקים סותרים זה את זה. מצד אחד כתוב, ומלתם עור לאט לבבכם ועור פיכם, לא תקשו עוד. מצד שני, ומה לאדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זריך. מי מל? השם מל או הרב מחפוד מל? מי מל? אתה או השם? הנה התשובה מה שאמרנו בהתחלה. תעשה אתה את שלך, תתחיל. אתה לא יכול לחזור בתשובה. רבותיי, ידעו לכם, אף אחד לא יכול לחזור בתשובה. אתה לא יכול לחזור בתשובה. אף אחד לא יכול לחזור. אתה יודע מה אתה יכול לעשות? פתח. וזה מה שהשם רוצה. תן לי רק פתח. תן לי רק להיכנס. רבותיי, אתם יודעים, להבדיל אלף אלפי הבדלות, זה כנגד זה עשה אלוהים? אתם יודעים מה יצר הרע רוצה? כלום! פתח. לפתח, חטאת, רובץ. תן לי רק להיכנס, אני כבר אקרא אותך. רבותיי, ולמי אנחנו פותחים את הדלת? שלום יצר. מרחבה. תפדל, תפדל. תפדל, חכה. אני אקרא אותך. ולקדוש ברוך הוא בא, אומר, אני יכול להיכנס? יכול לבוא שבוע הבא? אני לא מוכן. פשטתי את כותונתי, חחייל בשינה. אתה בא לשיעור? רחצתי את רגליי, עכשיו התקלחתי, שיעור, אני אזיע. שבוע הבא. שבוע הבא. ועוד פעם שבוע הבא. ודיאטה מתחילים ממחר. כל השמנים מתחילים את הדיאטה מחר. ומתי זה יהיה, המחר הזה? בקבר, יהיה לו דיאטה, תולעים יאכלו הכל. הוא לא יעשה דיאטה בחיים שלו. ראה אנוכי נותן לפניכם, היום! אתם יודעים מתי זה? עכשיו. לא עוד שנייה. החלטה של יהודי זה ברגע. דחית אותה? אכלת אותה. עכשיו. ברכה או כללה? אין לי דחות. אם אני יודע עכשיו שיש לפני שתי, הרופא אומר לך, אדוני, תבחר. או שאני עושה לך ניתוח, אתה חי? פחד ניתוח, פחד, פחד. זה עליך נאמר, מת מפחד. אתה רוצה למות מפחד? בגלל הפחד אתה תמות. אתה רוצה ניתוח ולחיות או שאני תמות? לא, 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 לא. טוב, נשמה, יש לך פה בדף, תחליט ותחתום. או שאתה עובר ניתוח או לא. זה היום, זה לא מחר, מחר אתה כבר מת, תחליט. הרי אנחנו נותנים לפניכם היום, עדיין שנייה אחת מזמן למחשבה. עכשיו, היום אם בקולו תשמעו, אשר אנוכי מצווך היום, כל התורה מתחילה היום, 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 היום. תראו, כל התורה זה היום. עכשיו, אין זמן לדחות.